על דרך זה איך את סידרדו עם ספיר הסועימה, זכנו וזין זני פרבונדן מת ההנהוגה מת ניצינך, ואת הסיכת איבר דיקט ון, וניבר גנדשט ון, ונסוות ון ימי שמחו, וזה אין תמודאיקה שמחו וגזוק פריה, הנגלת וקבל זין דטרו, וידר נוסח ורבסנו ניסיינו, בשמחו בפנימיוס, ומטוטוס ומגרצר דרצו, דורדרוף וסמצאות ידר טוב, ודוס ברנטם צוצאים ידר חלק מטוב, ודורדרוף צל דרבשטר, ידר מייסי וידר טוב וידר אין בזונדר, ונגיד מת ידר אין צוזמן, צוקבולו סטיירו בשמחו בפנימיוס, ונוח פרדר, צודרגולו האמיתיס והשלמו, ודמות וצר זין איכת דספירה סוימר ותמקריב זין, דעלי קורבונס ונצלן דם אימר מן הטירו, אינדר פולסטר מוס, בקורא ממוש בביאס משיח צדקנו.